שבס דף חוב עובדה, שיר יצחון בעזר השם, סוף דפירה דקבלת, דרי מטעם שור אספונונטן. תני רבי שימן בן דלוזור אימו, אין מדליקים מצית נשתון נרף השבס בצורי, אז עשור צ'מם בלט מזן. מי טיים בזוג די גימורי אום הרבי, מתויך שרי חוינוי דף, סגי תרוי ספינם בגשמק נריח, גזירו שם ויסטאפק ממנו. סתרוי זגן הגשמק נריח עם ביטן שבס, התרוול נמן הביס לשמן, צחון שמור בידי המודבוס. ושתהיית עם גימורי ביצה, ברנג די גימורי הברייסה, אין הסלק צו שמן, אין הליך וסיברנט, שבס, איזה חייב משום אוויר. אין הסלם תרוי שמן, אין הליך וסיברנט, איזה חייב משום מחבא. פרפר, עוד מנגוי זה גוון נשת אונצים ביצורי. אומר לי הבא את הבא גפרק פזן רבם, רבי, פבו זוג סתר דו סידותם, לי ממר המתור נשת אונצים בידם, מפני שהוא אוף. ועל ספלית, סיקלפ צחצו אין דיוון תפון שטוב, ומסיקן אונצים נשתוב, ססקונה. ידרש בו מסביר, עוד נגמי צופרגן, אז נשנו שבס תורמי, נשתף אלי מית נבוך. ותקר, הפשירים בן אלוזו, זוג נשתה מדליקים בשבס, אין מדליקים בצורי. אפשר מיינטר, אפילו מי תבוך נשתון צין ועשה סקונה. אין פדיג מורה, חודה וויד קומה, אין אוכנאמי. תקבי דתאי ממסדו. חודה מפני אישור אוף, ממילא אפילו מי תבוך זו נשתון צין בידם. וויד שבס קום צו נוח התאמצו נשתון צין בידם. גזירו שמו יסתרפק ממנו. מרגע דגימור אותה כאמייסה מידי סקונה צאון צין ביצורי ודוסית שמן הפרסמי. האי חמסה סיוון השוויגר, דאבס סני אלה לקרסה זאת פיינגטר שנור. עומר ליציג זוג פייר שנור זיל איקשית במשחד הפרסמי. גי זייזך מקשת גי שמיר זכרון בצ'מן הפרסמי ביצורי. עוז לא איקשית נשנור גיגן יצחון גשמירת. כעוס הזה נשנור יקומן עומר לא זוגטר די שוויגר. זיל איטלה שרגה גי צינדון דמליכט. עוז לא איטלה שרגה אינפר בנורה צייגה מהצינדון נפייה אופר גוף וסגמן עון גשמירת מצ'מן הפרסמי. ולוס עזר וסיצין צח גיך ואוכלתו זיפה ברנד גבור רחמון אל אצלם. מי די גמורי שטייטים פוסי כי נרמיה. משעס נבוז הרדן עוד גינום מדיד נינגולס, עוד תגילוסט אין ארץ ישראל ומדלויסו אורץ. פונדיורי מעידן אישיר נבוז הרדן רב תבוכים, הגיבי סעידן לחוירמים וליועגבים. ווסידוס, קוירמים. טונה רב יויסף סימן נשמן שבוז הרבטן אין די קרומים אין די ויינגורטנס. זוג דך סמסויפר עובדם תנשדפת לא זנידן, עובדם כנניצן גוי, יזל בזר סמך תחוץ לא סמך מן ארץ ישראל. ווס עזך כננו ריד מח וסימוצו עם ארץ ישראל. תייצ'ך קוירמים לא שם וזה נמן צם. מנקטרה שעזי בי קוירמים עולה וסקיילים, גמור שפטר. עבר רידוס רב יויסף, אומר טונר רב יויסף, אלו מלאקטי הפרסמוין מעין גדי ועד רומוסו. עם ארץ ישראל לגבי מוצו ידי שמן הפרסמוין ליצורי, דוס תגדפת לא זן עידן וזה ויסם עם מחטוס. יויגבים, הגימל מתעקוף, כאן זר בייטן, מסימית לא שייקב. יזווה את הזוג דרך סמסויפר, פושטי יקובים וסמקבט שטו יזווין טרויבים, או תייקן נמן גויים, ועוס עזך ידוי נורן ארץ ישראל, אלו ציו די חילוזן, ועוס פנדה מחמד את חילס, ונבוזרד עוד גבולט, או משיין את חילס וזיין לבגודים, או תגילוסט עידן וזה נמן צם חילוזן, מסולומויס של צויר ועד חיפה. סולומויס יעבר רק בסיגי תרוף, איך ונסי שמול, היווה הלטר, דורט נפלק מנחפ נחילוזן, הרויסט מפנדה את חילס. תונו רבונו, אין מדליקין בטבל תומה בחויל, בלט מזן פבוס טבל איתאי שזכר פיירס ווס פנשטרונג מפן תומה תומס ומאיסרס, תומה נשטונצין מדם עם מיטנבוך, ואין צריך לימה אז בשבס תומה נשט. כיו יצא בוי, אין מדליקין בנפט לובון בחויל, ואין צריך לימה בשבס. פרק דגימור רביש לימה נפט לובון, ואיסיך, מפני שהוא אוף, אז אם עוד גדול כפירת אוף צרי, זה בזה בנפט, ספלית וססקונה צונצין. יבוסי ואין צריך לימה בשבס? זוג דה רמבה מפירוש המשנייס, השבס, חוץ וניסקונה, דה אחשש, הסיוף, את רעומירום, את רעויזגן, הטס נתון כל הפלץ. ממילא דוס דרסי בפונפט לובן, אבל טבל, תומה, מי טיימה מתורנישט? אין תפה דגימור רעום הקרוש, תתנים פוסטיק דרי בשלוק פערה הכויין, ואני, הנה, נוסעתי לחויס משמרס תרומוי סוי לא שרבים. בשתי תרומוי סקוס ומדבר. שגד המונטי דף חופי, אחס תרומות תהוירו ואחס תרומות מיו. מה תרומות תהוירו אין לחובו אלא משעס הרום מביילך? טבל תויר, תורנישט, הכויין עושה אסן? אף תרומות מיו, ודא עושה שתפצו אסן, עושה סנורף צוון צין, אין לחובו אלא משעס הרום מבואילך. נור נור חומה פריג'ן, כוזמן סי טבל, תורמנישט הנום פונטרומות מיו, אפילו הכויין תורנישט, כל שכנה ישראל.
זוקט רשא, קולשקן, טבל טויר, איזה ועדה מתורן השתנום פונדם, קוזמם בוט נשמע פריש גוון פונדם טרומס ומייסרס. ונטייסס ברינקט, עדה הנוי וסעוסה פונטבל איזה דווקא הנוי של קילוי, אז יבידו ענם צ'מם פונטבל נפברנטוס, ובהנוי שאינו של קילוי, וסניץ למושל פאיר ופחצרוס, פאיר ופתחומין, כמניו. ולמייס סדר אשבו שטלצח, ווסי פשט נמויס פרווין צריך לא אמרה בשאבס. שאבס דו אפסטה אקסטר הטעם צונשתנו ומפונטבל. תרשבו בלייק שווה. אישות אוי נגיום תו ומפטר, הפשט זה זה. אי מדליקים בטבל תומה בחויל, והמיתור לשתנו ומפונטבל. ואין צריך לא אמרה בשאבס, אז האמת שאת גימחת מצווה, סנר שאבס מידי טבל. איז נישנו וסעות אוי וגוון. אוב דריסה פוננו ומפונטבל, עוד רכת נשמע קיים ואני מצווה פונדלוק הסנר בשאבס, ועשי מצווה בו בעבירה. גופה, הפשימה מנלוזה ריימר, מתפיר דמן דיברייסה, אין מדליקים בצורי. מריני גימור יצטרה המשך פונדיברייסה. וכן, אויו רבי שימה מנלוזה ריימר, צורי אינוי אלו שרוף מעצה הכתוף. סעשרה וסירים תרויס פונעצה הכתוף. ווס מיינטר מידם צוליגן, זוק תרש את צווי פשוטים. אין פשעת, זו קום צוליג נוחתם. מתפיר דמן צווי טיימים שנשתונצים מצורי, אין הססקוני. ונאי נשאבס, שמו יסתאפק ממנו. דו נוחתם, צו נשתונצים מדם שאבס. וסיכום נשתרו יספונה פיירה, נו סיכום תרו יספונה אולץ. ונעזר וסיכום תרו יספונה אולץ, הנה איש גוט ועשי ניש נמשך, עזיבי זפס מגלונות אלי משנה, ין זר וסי יויצה מנו עץ, הנה איש גוט להדלוקה. נו חפשה זוק תרשה, אז הוקום נשתו לנגתם. הקום נוזוג מבוסידוס, דוויז ויסם בוסידו צורי, דעת סלדירדיר בוסידו צורי, סעשרף היויצה מעצי הכתף. רבי שמואל אומר, כל היויצה מנו עץ, אין מדליקים בוי. רבי שמואל בן ברויקו אומר, אין מדליקים אלו ביויצה מן הפרי. להפוק הזו קטרשה, שמן דוגים וסגיתרו יספונה פיש, דיקיר וידוגים מירה של זוקטני משנה, ויתרו וסגיתרו יספונה בים, וצורי וסגיתרו יספונה בים. רב טרפו אומר, אין מדליקין אלו בשמן זייס בלבד, אתם עוד שנגעד אמנתי למשנה. הרלת שבס, נר שבס דווקא שמן זייס. עומד רבי יויכונון בניורי על רגלו ועומר. מה יעשו אנשי בובל שאין לו אמלו השמן סומסומין? לולית רב טרפו, עומד ושבסצין נר שבס. ומה יעשו אנשי מודאי שאין לו אמלו השמן אגויזים? ומה יעשו אנשי אלכסנדריה שאין לו אמלו השמן צנוינויס? ומה יעשו אנשי קפוטקיה שאין לו אמלו ייקח ולא ייקח אלו נפט? אלו אין לכו, ווסיניש כושל עד לא כובשה בס, אלו מה שאומרו חכומים. ווסישתתני משנה, נור דוסיס פוס לה ליברי כיס כושל. אלו מה שאומר חכומים אי מדליקין, נור בידמי זה מדליקין. ומדליקין בשמן דוגים. ודאפו עשו ישרחין אקלו, שתיתוכין משנה ממג. זוק טרש, יקום זוגן אפילו סידוי מלחי לב, ווסחי לב שתתני משנה נישת, קירווי דוגים מזיור כושל. ובאיתרון, ויתר, אפילו שתתני משנה מתור נישת, נאמר דיקנט מינה סידוי מצו זפס וסיגית אחוריס פון זפס, זוקטנין, זפס היא פוסל, איתו ליו כושר. רב שימן שזו ריימר מדליקים בשמן פקוויס ובנפט. ווס מיינטר צוצוליגן? נפריר דיקה דוחך מאתר, אל זו שתיתני משנה, דו שתיתני משנה. הזדרית וזוק, תסמייץ זוגן, אז הרלת נו מידי צוויקה ממדליק זן. עמוד נזח. תאיס וזוגן הצוויתר גירסה, אז אין מדליקים בשמן פקוויס ובנפט. הקום תרופ למפונים משנה. סומכוס אומר, כל היועצה מן הבוסור אין מדליקים בוי, אלו בשמן דוגים. פרק דגימורי, סומכוס היינו תנקמה. נשדה דווקא תנקמה, סמית רבי יוחנן בן נורי. רבי יוחנן בן נורי זוקטוך, המיקן אונצין, מתעל זו ששתיתי נמישנה, ומנכת בשמן דוגים. ודוס הזכיר בי דוגים, שנימויכו וירש את הייצ'ט. זה נוח פונג וסומכוס, רבי יוחנן בן נורי, פונג וסומכוס. אין תפר דגימורי, איקה בניו דרב ברונו מרב, ולא ימסיימי. פות שגעד אמן תפומול, רב ברונו מרב זוקט, אסקיר וידוגים שנימויכו, מתחילב מהותך, יספזיך עליין תומונס נשניצן לשמן לנר שבס, או בתומר משטריינד מביסטל כושר השמן, מגמן. סומכוס, מתרבי יוחנן בן נורי, אומזגידונג הנידי הלוכי, או בבידה אלטנישט אינגנסן ורב ברונו מרב. תאיסס תקמות שצריך עובדם פשט, או תאנדו פשט, או מגיע מתרשי. לא התרשי, אז בידי אלטנישט אין גנץ ורב ברונה. אבל עוד נשמחה לגבי צווי שנקיר וידוגים, מתחילב מאותך. הרלת בבידי, פזיך עליין תורמנישט, ומית ערוב ושמן מגמן. זה ידי צווי תנוי, מה חיו החידיק. לא בבייס נשבר אלת זה ועיר אלת זה, ולא ימסיימי. אין אופן זה אלט, אז מדליקים בשמן דוגים. עומקין תערוב ושמן, שמן דוגים מזיוק כושר.
קרבי דוגים שאני מויכו, האפי לאונקי תרו ושמן. וממילא ויאלת בחלב מאותך, מי תרו ושמן? מגמן, און תרו ושמן נישט, נוסס בחלב מאותך אלת ורב ברונה, והקרבי דוגים אלת ניש ורב ברונה, אפי לאונקי תרו ושמן מגמן. דצווי תרעלת, מדליקין לא בשמן דוגים, אנדר זכם וסיועצה מן הבוס או נישט, ובוס מיתה בשמן דוגים, מי תרו ושמן? אז איבר רב ברונות גזוקת. הוא לא יודע אם וי אלטר בחלב מאותך, אפילו מי תרו ושמן איזוסר. קומתו יש הצדוי ננדרי שיטס. רב ברונו אמר רב אלט, אז קרבי דוגים שני מויכו, מית חלב מאותך, בידף הזיך עליין תורמנישט, מי תרו ושמן מגמן. ונדה אנדר צווי תנועים סומכוס ומברוכן בנורי, וסמיביס נשווי אלט הזה ואלט הזה, אין אופו זה אלט. השמן דוגם מגמן פזיך עליין הסונצין, קרבי דוגם שני מויכו. מתחילה מותך מגמנו מתערו ושמן. תצווי תרעלת, חילב מותך אפילו מתערו ושמן תורמנישט, ושמן דוגים, נעשה סקיר ודוגים שני מויכו, און תערו ושמן תורמנישט, מתערו ושמן כושר, מגמן. זוג דגימור תניה רבי שמעון בן אלעזר אימו, כל היועצה מנו עץ, על הזכנו וסביבה כסוף הבאים, סגיטרו יספון בים, רש הזוג למושל קנבוס, צמר גפן, וטה, אין בוי משום שולש על שולש. סיניש מקבל תומה, המות גימח פונם הבגד, השתיק לסחירה, הפילס עוד רייץ בויס עוד רייץ בויס, ודו סידר שיר פונם הבגד שמקבל זן תומה, דו סיניש מקבל תומה. הוא מסחך עם בוי, הוא ממילא דס כושר לסחך, מדקלל איז, אז ידע זו עושה גידולי קרקע, ואין המקבל תומה, דו סיס כושר לסחך. חוץ מפישטון, פישטון הפילס סיבקסי שטוף הבאים, אז אם את זה נקום דקבלת, דגימור זוקת נפוסיק זטמן אסייסטה עץ, אבל פישטון איזיו מקבל תומס נגויים, אפילו מות נשגמח כמפדי מרפונדם, אפילו סנוח אונין, סנוח אפקל, אז אם את זה נשפטר, נקום דקבלת, אינו שמקבל תומס נגויים, וממילא, אם אינך נשמע סחר בוי, מלדובר המקבל תומה, איניש כושר לסיכוך. אז זה איזוק תרפשים מהם בנלוזו. מרני גמור איצטר צווי גנג פשט אינזן עברתו. נראה שאתה גנג איזה גאי, אביי. או מר אביי. רבי שמעון בן אלעזר, ותנא דבי רבי שמואל, אומרו דובר אחד. בית הזוג אין יסוד, ווסידוס, רבי שמעון בן אלעזר עוד אמרון. אז הזוגת, אז ידן זר, וסיז גמר גבור פני יועצה מנו עץ, חוץ מפישטון, איניש מקבל תומה, אפילו עוד רייץ בויס עוד רייץ בויס. תנא דבי רבי שמואל, התנא פונישיב איפה רבי שמואל מאי, דתנא דבי רבי שמואל. אויל ונמרו בגודים בתוירו סתם. דה פורמון דתרב ושתית הלוחס כלפי הבגד. ושתית נשפון ווסד הבגד גמחת. נוקטרה שבתום השרוצים שתית אוי בגד אוי אויר, בתום הסמס וכל בגד וכל כלי אויר, בשיר וזרע וכל בגד וכל אויר, אשר יהיו לב שיר וזרע, בציצי שתית על כנפי בגדיהם. ופורט לך הכוסו באחד מהן, הנה נפון דיפרשס, שתית פון ווסד הבגד גמחת, צמר ופישטים, אבוידוס בנגויים, ניגה בגודים, אז דה נגה צורה סוף הבגד. שתית והבגד כי יהיה בוי נגע צורס, כלל והבגד. שפטר שתית הפרט, בבגד צמר או בבגד פישטים. כלל ופרט, אין בכלל אלא מה שבפרט. צמר ופישטים, אנדר זכר נישט. פונדם למה מנרוי סבין ינה ומה מוצינו, הופעה לפלצה וששתית בגד אין ניתרה. מה לעלון הזה בנגויים? ווסיס בכלל בגד, צמר ופישטים, עוד הצמר עוד הפישטים, אף כל אלה בגודים ושתית אין ניתרה, איז אין אפון דיבדה. צמר ופישטים. זוקת רעשה. הבאי קומתו מזוקת. לולי דיד רושה ותרפשים מנלוזו נשכן זונג זן הלוכה. מוזן עזרלת איך את דיד רושה. וממילא קומתויס. אז דוס ותרפשים מנלוזו תגזוק כל היועצה מנו עץ. חוץ מפישטון לאו דווקא. נו ידן זך חוץ פון צמר עוד הפישטון. איניש מקבל תומס בגודים. פבוס תרונגי חב דווקא כל היועצה מנו עץ. ולאות רוס גבולת אוי ספיר נוחה הלוכה כלפי סוכה. אז כל היועצה מנו עץ, איניש מקבל תומה ממילא כושר לסיכוך, אפילו מתגמח פונם הבגד, חוץ פון פישטון, ועושה יום מקבל תומה ממילא נסיש כושר לסיכוך, פרפר טרון גיחפט, כל היועצה מנו עץ, או ברור הדין ידר זר ושמח פונם הבגד, עושה נישקין צמר ונישקין פישטים, איניש מקבל תומה. לקצו טייסס נוחה נקודה, או לא סיס כלור, אז לא יתבע יקום טויס, הרב שמעון בן אלעזר, ועושה לגזוק אין בוי שולש על שולש, אז לאו דווקא. נורו עדיין לעשות דרי ודרי תפוחים, עוד אפילו הגנצה בגד, תומס איניש פון צמר עוד הפישטים, איניש מקבל תומה, ולרל תוכר דיזל בדרושה פונטנה דבי רבי שמואל. זוקטייסס אבוסט רבשים אלעזר אונגי חפט, אין בוי שולש על שולש,
Zum Madgijain as Piston, was sie jome kabel tume, ich was fun wenn sie kabel tume, a vieles nicht kein ganzer Beged. Und a vieles nicht kein drei auf drei Tfochim. A vieles hat nur drei auf drei Boys, weil sie choshev nur vor dem Leid, ich ein Echet mit kabel tume. Das ist alles der Gang von Abaye. Rove ding zach. Rove ist mit Dagdek die Wörter von Abshim ben Elozo. Und was ist Abshim ben Elozo sagt doch, אין בוי שולש על שולש. נורדי תומות הנשת. ממילא טען את רובה. רובה אומר, סיודו המחליקס ושרב שימן ביטל לדבר רבי ישמואל. שלושו על שלושו בשער בגודי מי כבניו. הבגד ניש פון צמר עוד הפישטים. או בסעות השיר חושב פון דרי תפוחים או דרי תפוחים. ולא זה שיחו שביד נהנם. דוס את זין צוויש נצווי תנועים. רב שימן מנלוזו איסלי. ולא תגזוק נור דרי ודרי נשת. עשות השיר חושב ביד נהנם, איזיו. לטען לדבר רבי ישמואל, לסלי. ובוסד המקולות רב שמעון בן אלעזר, עופתו מפנן דרב גודים בשלושו על שלושו, ובזן בעזר השם שפטר זוקת רשם, אצלונה בעזר השם דקום בדיקה שיר. ודגימו זוק נור שלושו לא שולו, שלושו על שלושו, עמדיו גדעין כנע למול. אז בשישתית שולו של שולו, לא סילושן נקייבה, דוס אצבויס, אצבויס נקייבה. שתית שלוישה על שלוישה עומדת אז תפוחים. תפח איזה זוכו. הקופונים עומדו צווי גינג, אביי מתרובה ווסי פשט רב שמעון בן אלעזר. כשרב שמעון בן אלעזר יקום מזוג, עזי ויתון דבר רבי ישמואל, אז בכלל נשתוק אין תומה בבגד וסיניש פון צמר עוד הפישטים, אז אילן תביי, עוד אבי רובה לרנות, אז יקום מנור זוג, אז די תומה די אקסטרה תומה וזדו אפילה בבגד וסנור דרב דרייץ בויס, דו סידונו בצמר ופישטון. אנדרם גודם דו זין דרב דרייץ פוחים. זוג דגמור דקול על ממייס, על אלטן, אביי ורובה, לתעל את הנועים, שולש על שולש. בצמר ופישטים, אפילו לעשות נור דרב דרייץ בויס, מיטמא בנגויים. כן שאין עום עדין פונטום הסנגה, אתה מסדוב דמנגה. מינו לא מבוז למקור. דתניה. מסיבות גשתן אני פוסיק בגד, עם פוסיק שתית והבגד, כי יהיה בוי נגע צורס. מסיבות גשתן אני נור, בגד כי יהיה בוי, אין לי אלו בגד, דווקא גנצה בגד. שולש על שולש, אשתיק לסחירה, פון דרייב דרייץ בויס מנהלס ומקבל תומס נגויים. תעמוד לא עם הווה הבגד, ריבר כבוב, היי קום תזדוס מר בזן. פרק די גימורה, ואימא, אז דווה ה, לרב בויס שלוש על שלושו. יש דרייב דרייץ בויס, דווקא דרייב דרייץ פורחים, ושיחו שביד נהנם. זוג די גימורה, עובדם דאפי חנשקי פוסיק, לאו קל וחוי מרו. שתי צ'פטרים פוסיק, אז אפילו פדימר, פון שסי עוד הרירב, שסי די פדימר פון לינג, די ערב די פדימר פון דיברית, מס מי ופ מי דמגנץ הבגד, שתית, אז היא מקבל תומס נגויים. איזה בזה אשתה שסי וערב, וסי נור פדימר, מטעמה בקום תומס נגויים, אז השתיק לסחירב עושות שלושה על שלושה מבויה, עובדי נפחים שכי פוסיק. ממילא זה דווה איבריק, צומר בזיין דרב דרייץ בויס. פרק די גימור, איב דוס תזה גוטן כלבו חיימר, יוכר שולש על שולש, דאפי חכשקין פוסיק פדם. נעם אלייסה בקלבו חוים, עמד אוך פדים רמקבל תומה, איזה עבד השתיק לסחירף, ונדרעב דרעץ בויס. אין תפדי גימור עיני. אלו, שלושו על שלושו, דרחוזו בין להשירים, בין לענים. ידע ריינר, ביד נהנם אותו סך שיבס, סוד רעי תפוחים ודרעי תפוחים, או סך שיבס ביד נהנם. עושה בקלבו חוים, אז מד אוך פדים מרותו מסנגויים כל שכנדוס. או בשולש על שולש, לענים הוא דחזיון. האורמן בעל תזק לין שמטף ונדרעב דרייץ בויס, את הסניצם פעלטף הזה עם בגד. להשירים לא יחזיון, הגביר ואף תסווק. אינו סרגה ופדימר, פדימר, כאן המחם פונם הבגד. דרעב דרייץ בויס ואף תרווק. אינו לא עושה בקל וחוימו. איז ממילא תאי מדקס וקרו. נור וסישתית והה, בגד, הריבר יקבו וי, דו סימר בדרעב דרייץ בויס. או לא יקס וקרו, לא יגמרי נם בקל וחוימו. פרק דגימורי, ואם אז דווה הבגד, קומת לרבויס שלושו על שלושו בשער בגודים. איפה שקומת הסמר בזיין, אני שנור צמר ופישטים, נורך את אנדר בגודים, עושה עוד רב, דרי תפוח עם איזה מקבל תומה. פרינג על הראשונים, ועושה פשט. זה דוח נשתי בריג דפוסיק. דפוסיק קומתוך, צומר בזיין, דרב, דרי את בויס, פון צמר ופישטים. איזה נשתי בריג, צומר בזיין, שער בגודים, שלוש על שלושו. איזה רע שאינפלט, עד המקשנות פשטנן, המכן יואה רויס לנפון כלבו חיימר, איך דרייב דרייץ בויס, הכלבו חיימר פון פדימר, מה דוח פדימר פון צמר ופישטן מקבל תומס נגויים, כל שכן דרייץ בויס אוף דרייץ בויס פון סחירה. איזי בריג דווה ה, צומר בזיין, דרייץ פוחים אוף דרייץ פוחים פון אנדר סורטן זכן, חוץ פון צמר ופישטן. אז זה אילן תרשי. תיס וספרקצה מוד נזח.
איץ אמנו גירת המכנס יש לו רסן קל וחיים, מגיץ לך הבית דמק שני אנדרשט. איתס אסלו אנט אנדרשט, איין שום, המחלי כסכת, מרשל, מרשו, וספשט אינטס וס. הקופונים, ראש אזור, את הדמק שעוד גלטן, הסיבריק. אין תפדי גמורה. סיכני ז'יין הדווה ה... קום צוליגן, שלושה על שלושה בשער בגודים. ולא מקרו שתי תוך שפטר, שתי דאבגת קיה בו נגע צורס, בבגת צמר, אוי בבגת פישטים. גמור דס מקצר, בגד צמר ופישטים. בגד צמר ופישטים אין, דוסס בכלל בגד, מיד אחרין אלוהי. כסת נשמר בזה פומבה ה... דרייב דרייב, פננדרי זכן. פרק די גמור וייטר, דמק שם וייטר לשיטו סוי, ואים מקיימות משולש על שולש. אבל שלוש על שלוש המתאמה. סיסטה זה וייטר, רשי מאז בדמק שעוד גלטן, אז... פונדם, ושתית נו בגד עליין, ויסיך אפילו דרייב דרייץ בויס, סי דרייב דרייץ בויס, סי דרייב דרייץ פורחים. ועל הכל וחוי מאו, פונשסיו הערב. ונובדם שתית בבגד צמר או בבגד פישטים. דוס, ועושי שתית בגד. ופון בגד ויסית סי דרייב דרייץ בויס, סי דרייב דרייץ פורחים. ועושה על זה בגד צמר או בבגד פישטים. או במה שאין כן, אנדר המינים, הסתק את דרייב דרייץ בויס, אין איש מקבל תום מבדם. דוס בממיית גיבן פנימה שתית בגד צמר ובגד פישטים. או בדרייט פורחם ובדרייט פורחם ועושה תחשיב אס באלס. דוס מקבל תום אפילו אנדר הזכן, חוץ פון צמר ופישטים. ודוס שתית תוך כפורט וה, אי בריק אבו ווי. כסתר שיש ממיית זה אפילו בבגד צמר ובגד פישטים. ולכו בהיטו ובו ווי. וסיכן אילן דבו ווי קומר בזה אין דרייב דרייט בויס פון צמר עוד הפישטים. ולדר מקשנלט, הדוס כמה ויסם פקל פנלה קל וחוימו. איז וייטר שוור. שתי טאקה צמר ופישטים צו ממאי זן אנדרה זכן, סקו ממאי זן אנדרה זכן, ונסוצ'קין רייט פורחם אב דרייט פורחים, או מסוט יו דרייט פורחם אב דרייט פורחים, איז אנדרה זכן איכת. אין פה דגמור טרי מיעוט תקסיבי. שפטר נוח המול בגד צמר ובגד פישטים, ואלה שתי נוח המול דווקא צמר ופישטים, חד לימוטה אנדרה סור זכן חוץ פון צמר ופישטים, משולש על שולש, ואחד לימוד איך משלוש על שלוש, או במילה פונדם ויסמיר, אז אנדרה מינים, איז בכלל נשמקה בלתומס נגויים, אפילו לעשות הגרויסר שיר. ביזדו איז דף חובוב.